שלום לכולם, אני רועי בר לוי, וזה החלק השני של הסדרה על תאורה חכמה. בסרטון הזה אנחנו נדבר רק על נורות חכמות, כי זה נושא מאוד גדול. נראה סוגי נורות וגופי תאורה, ומה אנחנו צריכים להכין בשביל שהכל יעבוד. בסרטון הבא אנחנו נראה איך בדיוק מחברים ומגדירים את הנורות. נדבר על השלטים החכמים של פיליפס, ועוד דברים, כמו למשל גלי תאורה שלהם. לפני זה, אני אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ שלי בלחיצה על כפתור סאבסקרייב שנמצא מתחת הסרטון, ואחרי זה תלחצו על הכפתור של הפעמון ליד, כדי שתוכלו לקבל עדכונים על כל הסרטונים החדשים שעולים. זה מאוד עוזר לי להעלות לכם סרטונים חדשים, אז תודה. מתחילים. אם אנחנו בוחרים להשתמש בנורות חכמות, אז בעצם הדברים הם הכי פשוטים וקלים. כל מה שאנחנו צריכים בעצם לעשות, זה להחליף את הנורות הרגילות שיש לנו, בנורות החכמות שקנינו, וזהו. אחרי זה נצטרך להגדיר אותן באפליקציה, וזה בעצם כל הסיפור. כמו שכבר אמרתי לכם, בסרטונים שלי אני מראה מוצרים שמותקנים אצלי בבית, ושאני יכול להמליץ עליהם. כמובן שיש כל מיני חברות, אבל אחת החברות המומלצות והמוכרות ביותר היום בשוק היא של פיליפס. לכל התאורה החכמה שלהם קוראים פיליפס U. הבעיה היחידה עם המוצרים האלה, שהם ממש, אבל ממש טובים, וממש ממכרים. ממש. היום יש לפיליפס מבחר מאוד גדול של נורות. החל מנורות שנראות כמו נורות רגילות, יש נורות בצורה של נר, יש נורות שנראות כמו נורות הליבון עם המראה העתיק הזה, יש גופי תאורה לתקרה, לקיר, לחוץ, פנים, לטלוויזיה, ועוד דברים מדהימים שאני אראה לכם בסרטון נפרד, אז שווה לראות אותו. יש לפיליפס נורות עם אור צהוב רגיל, שנקראות U-White, ויש נורות שהגוון, האור שלהן יכול להשתנות מדווח של גוון כמעט חלט לצבע לבן ועד לצהוב חם. והן מאפשרות בעצם משחק יפה ושימושי לפי שעות היום. למשל נגיד שבמהלך היום אתם רוצים שהאור יהיה בוהק וחזק, אבל בערב או בלילה אתם רוצים שהאור יהיה עדין וחם. אלו נורות מדהימות ונקראות פיליפס U-White Ambience. ויש סדרה שלמה בנוסף לזה שהן נורות צבעוניות. כלומר, אותה נורה יכולה להראות כל גוון צבע שתרצו. יתרון נוסף בנורות החכמות הוא שכל הנורות שיש הן ניתנות לדימור. לא צריך דימר מיוחד, אלא בעצם הנורות עצמן. אז מה אנחנו צריכים בשביל שזה יעבור? שימו לב, בעולם של הבית החכם לפעמים המוצרים עובדים לבד, ולפעמים הם חייבים מכשיר ייעודי שיעזור להם לעבוד. קוראים לזה ברידג', ובמקרה של התאורה החכמה של פיליפס U, אנחנו חייבים לקנות גם את הברידג' שלהם, והוא נותן לנו שני דברים. הראשון והכי חשוב הוא זה שמאפשר לנו לחבר את כל הנורות וגופי התאורה של פיליפס לאינטרנט ולאפליקציה. בעצם בלי הברידג' אנחנו לא נוכל להגדיר את הנורות לכלום, והן לא יוכלו להיות חכמות. והשני, רק כשיש לנו את הברידג' אנחנו יכולים להפעיל את האפשרויות החכמות לשליטה מרחוק על התאורה. כלומר, כשאנחנו מחוץ לבית. שימו לב, חשוב מאוד, כשאנחנו עובדים עם נורות חכמות ולא משנה שעולה איזו חברה, המתג הרגיל של האור, זה שיש לנו בקיר, חייב לדלוק כל הזמן. ככה בעצם יש זרם חשמל שכל הזמן מוזן לנורה עצמה. אם תסגרו את המתג, אז סגרתם את האפשרות לשלוט על הנורות. אז נכון, לוקח קצת זמן להתרגל ולהרגיל את כל מי שגר בבית לא לסגור את המתגים, אבל זה מסתדר. ואם אתם ממש רוצים שיהיה לכם גם מתג פיזי שנראה ככה, בקרוב אני אעלה סרטון שמדבר על השלטים החכמים של פיליפס U, שאפשר בעצם לשלוט איתם על גופי התאורה של פיליפס, אפשר לתכנת אותם במכל מיני דרכים ומכל מיני אפשרויות מגניבות, ואם אתם רוצים עדיין להישאר עם המתג הרגיל שיש לכם בקיר, השנה יצא מוצר חדש, עדיין לא יצא לשוק, שאפשר להכניס אותו בתוך הקיר, מאחורי המתג הקיים שיש לכם, ובעצם הוא יעשה את העבודה של המשך הזנת המתח לתוך הנורה עצמה, בלי בעצם להשתמש במשהו אחר. אז דיברנו עכשיו על סוגי הנורות שיש, ובואו נעבור עכשיו לסרטון הבא בסדרה, ונראה איך אנחנו מחברים את הברית שלנו ואת הנורות החכמות. תרשמו למטה בתגובות מה אתם חושבים, מה הייתם רוצים לדעת, ובאיזה תאורה חכמה אתם משתמשים. אני אוהב לקרוא את התגובות, אני רוצה לענות לכם, כיף לי, בואו נמשיך הלאה ונעבור לסרטון הבא. ביי.